We're going? Let's go, get in the car. You don't even see that, but that's what we just went through. Well, keep your hand it, old boy. Ah. Beautiful descent. Nice driving, mate. How are you going up there? Nice, nice. Keep it tight, keep it tight. You're fair, you're fair. Up, up, up. It's not easy, it's not easy. היה מאתגר? יאללה, המשכנו בטיול. That was a tough line. It's happy to see.
מאוד. Nice job. My turn. Wow, that was a tough line. Keep close. Okay. Nope, same point I did. I came closer to this side, and these rocks. Nice job. Nice job, man. This truck is so capable. אין לכם מושג כמה כיף להסיע את הרכב הזה. Element, builder's kit, קופה של ג'יפ, של אינג'ורה, מהסינים, מנוע פיוז'ן, 1800 קייבים, כמו סרבו פתק, שהבאתי מנאטי, עושה עבודה לא רעה בכלל.
Okay. Okay. A little help at the end. A little help. I need a car. Shit. איזה כיף. תעשי הזכנים ביום שבת. בוא נחליק סוללות ונמשיך. הגייט גוזר. הבילדרסקי. פשוט. כיף של יום שבת ביער בן שמן. שלום, אני כיף, ברוכים באים לערוץ שלי. יום שבת, יער בן שמן. באנו לטייל קצת עם זחלנים, אני ואיתמר, יש לי סוף סוף שבת חופש, אז אמרנו בוא ניקח את הזחלנים, ניסע ליער בן שמן, אולי נפגוש פה אנשים, במקרה לא פגשנו אף אחד, אבל יצאנו לזחול, היה ממש ממש כיף. המכונית שלי מתפקדת, פנומנלי, הגייט קיפר של איתמר, גם כן, רכב, פשוט אגדי. לא הספקנו להוציא את הקלאס 1 שלו, ולא הספקתי להוציא את הקלאס 0, אבל הטרייל ווקר שלי פה, 4 שנים מאז שהתחלתי את הערוץ. הטרייל ווקר פה בעצם זה היה פתיחת קופסה הראשונה, והמכונית הראשונה שהתחלנו איתה, אני ואיתמר. ובעצם היא התחילה את הערוץ פחות או יותר, לא לגמרי, אבל 4 שנים עברו, ואני חושב שהגיע הזמן לעשות לה קצת פייסליפט. אז זו ההצעה האחרונה של הטרייל ווקר במצב הנוכחי. אנחנו הולכים להחליף לה פה חופה, אולי שלדה, גלגלים, מערכת, לחדש אותה גזל זמן קצת אחרי 4 שנים. האלמנט פשוט תענוג. כל כך כיף להסיע את המכוניות האלה. הבילדרס קיט שלי, איזה כיף היה היום. תמר אתגר אותי בכל מיני קווים, והיה ממש ממש כיף. אני אצא עכשיו להסעה האחרונה עם הטרייל ווקר, עם החופה, עם הגלגלים, ליהנות מהן איך שהיא. רכב באמת. אנחנו ממש נהננו ממנו. אני ממש מצטער לשנות אותה. אבל אין ברירה. זה מה שיקרה.
מה העניינים? מה יש לנו פה? אקסל, אקסל ואקסל. יפה מאוד. איזה רכב פנומנלי, הטרייל ווקר, פשוט כיף. אני ממש אצטער שאני אצטרך לפרק אותה ולהפוך אותה למשהו חדש, אבל יש לי רעיונות בראש והיא המועמדת כרגע. כל מקרה, אני אפרד מכם פה בבן שמן, במכוניות עם הזחלנים. איתמר יצא פה באופניים לטייל קצת, אז אני אחכה לו שיחזור. אמר, יוצא לרכיבה באופניים. לא יומן, 4 שנים מאז שהתחלתי את הערוץ. אז אמנם אני עושה לו טיפה פייסליפ, טיפה משנה, אבל הערוץ שלי אני יכול לעשות מה שאני רוצה בעצם. אם תגיבו בתגובות ותגידו לי מה אתם רוצים באמת, אני אשמח. בהחלט 4 שנים מעניינות היו לי עם הערוץ הזה. SSRC. אני נהניתי מאוד עם מכוניות שלט, ואני עדיין נהנה עם מכוניות שלט. בעיקר פה ביער. איזה כיף פה ביער. אני כיף. מקווה שאתם נהנים מהערוץ שלי. שתפו, סמנו בלייק, תגיבו בתגובות. שלום. Green light.
strobe. Get the strobe. Get the strobe. Get the strobe. Get the strobe.